בעקבות הסרטונים שראיתי, אז התחלתי קצת לתרגל את העניין של לשאול, להצהיר הצהרה ולשאול האם זו האמת, או שתי השאלות. ואתמול, כשחזרתי הביתה מאוחר מהרכבת, היה איזה בחור צעיר, עיוור או כמעט עיוור. ואז הנטייה הטבעית שהייתה ללכת לעזור לו, אבל אז שאלתי האם זאת האמת. ואז נתקלתי באיזשהו מקום של אי-בהירות ש... כי לכאורה אם הייתי ממשיך את החקירה הייתי רואה שלמעשה זה לא האמת. שאין באמת אני ואין באמת עיוור ואין עזרה או משהו כזה. אז איך בסופו של דבר עזרתי לו, באמת הוא היה מאוד נזקק לעזרה. השאלה, או יותר נכון בקשה לעשות סדר בין ההתנהלות הזאת במצבים כאלה לבין החקירה תוך כדי החיים. אין הבדל. כי אם תלך אחורה, בואו נלך לזיכרון. תתאר מה קרה. בדיוק מה קרה, יצאת, איך, מה קרה, רק כן. הסיטואציה. בחור צעיר עיוור, כאילו מחפש את הדרך שלו, מאוד מאוד לאט כל ה... זה היה מאוחר בלילה, כבר לא היה שם כמעט אף אחד, כל הנושאים של הרכבת כבר התקדמו מהר מהר מהר, והוא נשאר מאחורה, כאילו מחפש. ואז מה קרה בתוך אחד? את זה תפסת. כן. זה אומר, ברגע שתפסת, יש אתה ויש הוא, שזה בסדר. כי אם לא היית תופס, אותו אולי היה קיים מבחינתך, נכון? אז זה דבר ראשון לזהות את זה. ברגע שתפסתי, מבחינתי יש אני ויש הוא, למרות שרגע אחרי זה יכול להיות שקט, והוא נעלם, ורגע הבא התודעה עדיין תצא ותתפוס אותו. כן. בסדר? זה התנועתיות. שהיא יכולה לקרות. עכשיו, מה קרה בתוכך? הייתי את עצמי, אוקיי, יש שם עיוור, אין זאת האמת. אוקיי. לא, התשובה הייתה לא. אוקיי. כאילו מציאות אין עיוור. אז המחשבה הבאה הייתה, אמרה, אוקיי, מה אני צריך לעשות במצב הזה? כי בכל זאת, אני מאמין שיש שם עיוור, אוקיי, אז אוקיי, הפכתי את לי שלא, אבל מיד אחר מכן כן, והמחשבה אמרה, אוקיי, אם תמשיך עם זה, כאילו, אז בסוף לא תעזור לו, ואתה לא יכול לחיות אם לא לעזור במצב הזה, כאילו, זה לא ירגיש נעים. אז פשוט שמתי את הכל בצד והלכתי לעזור לו. ואז אמרתי, אני צריך להגיע לשאול איך להתמודדים עם הדברים האלה. אז דבר ראשון, אם שמעתי מה שאמרת, אני לא ארגיש בנוח בלי לעזור לו. כן. נכון? כלומר, משהו בתוכך, באופן, או כתוצאה מהרגל, היה נענה ורצה לעזור לו, גם אם היית עכשיו אומר, אין עיוור, כן? או אומר, יש עיוור, האם זאת האמת? זאת לא האמת, רק אז המחשבה מופיעה, והיא מאמינה שיש עיוור. כן. אז עכשיו כבר... אז לרגע הוא לא היה, אחרי רגע הוא הופיע מחדש, אצלך. עכשיו הוא הופיע מחדש אצלך, אין בעיה ללכת ולעזור. השאלה איך אתה ניגש לזה. מה זה אומר? אתה יכול לגשת לדבר ולהתבונן ולראות מה המציאות מביאה, או אתה יכול לבוא ובלחץ, אתה צריך עזרה? אז אתה בתגובה. כן? כי יכול להיות שאני רואה עיוור, ואני יכול להיות שאני רואה שיש, אני מדמיין שיש לו איזה קושי. יכול להיות שבינו לבין עצמו, ככה הוא מתנהל. אין לו שום קושי. רק אני משליך את זה עליו, נכון? נכון. אני משליך את מה שאני מדמיין בתוכי. עכשיו אני מתקרב, ואני רואה באמת מה קורה בתוכי. אם אני שקט ושלב, אז אולי באופן ספונטני אני אשאל האם אפשר לעזור לו, האם הוא צריך עזרה. כן. ואז אולי הוא יגיד לי, לא, לך מפה, אני לא צריך אף אחד. ואז יכול להיות שאני רק אשאר ויעמוד ולא יזוז. ויכול להיות שיגיד, כן,
אתה יכול בבקשה להנחות אותי, אני איבדתי את הדרך. אז בעצם נשארתי שקט ולא תגובתיות לא הפעילה אותי, אז אני חופשי. אז אני חופשי, כי בעצם אני חווה שקט והכלה, קבלה של כל מה שקורה כמו שהוא, בלי שום רעיון שאני צריך לשנות אותו, רק אני נמצא, כי אני במקרה שם באותו זמן, באותו חלל, נכון? כי זה, אני לא הייתי שם ואתה כן היית שם. אז עכשיו בעצם זה רק סימבולי להראות, הוא בא ללמד אותך משהו, לראות משהו על עצמך. בשביל זה כאילו הוא הופיע, זה הסיפור שאנחנו יכולים לספר. גם את זה אנחנו לא יודעים. רק במציאות זה מה שנראה שקרה. אז אם אני מנסה בעצם מה שאתה אומר להוציא איזשהו עיקרון, כי יהיו עוד מקרים כאלה כבר אני מאמין מהרגע שניצר אפילו לפני, זה בעצם קודם כל להיות, קודם כל בתור אותך כן לשאול את השאלה ולהצהיר הצהרה ולשאול את השאלה, ואז מתוך מקום שיותר אמיתי לשמור על המרחב, לשמור על השקט ו... לוותר על כל מיני דעות קדומות, אלא פשוט לראות מה המציאות מביאה ברמה שהיא ספונטנית יותר. זאת אומרת, אם יש איזושהי פשוט התקדמות שקורית לקראתו ומילים שיוצאות כשאני פוגש אותו, אז שכל הזמן בעצם יש חלק מהתודעה שמופנה לכיוון השקט, או בעצם כאילו מבוסס איפשהו ברקע. ואז, וזה בעצם העיקרון להתנהלות בכלל. כן. חש תחושה של איזה שקט, כן. והתשומת לב לא לגמרי יצא החוצה, שבעצם התודעה שלכאורה איבדת את עצמך, לגמרי. אתם כן. מבינים מה זה אומר שאני מאבד את עצמי? יצאתי כל כך ששכחתי ואני מאמין שמה שאני חושב ומה שקורה, באמת זאת האמת. ואז בעצם מהמקום הזה, המציאות כבר מראה, אין לי מושג, כי יכול להיות שאתה עומד מול הסיטואציה, יש שם עיוור, האם זאת האמת? זה לא האמת. אני אמור לעזור למישהו, האם זאת האמת? מישהו צריך את העזרה שלי, האם זאת האמת? אוקיי? אני אבדוק את זה. אולי כן, אולי לא. אז אולי אני אתקרב. ואני אבחן את זה. כי מה שקורה, לפעמים אני רוצה לעזור בלי שאחר ביקש ממני עזרה. אז בעצם למי עזרתי? לעצמי. עשיתי את זה רק בשבילי. הוא לא ביקש ממני את העזרה. אז זה לדעת מתי אני, יש הענות שבאה מתוכי, לבין שאני דחפתי את עצמי לתוך הסיטואציה. אז זה גם נותן בהירות. מה זה אומר? כשדחפתי יצאתי מהמרכז. כשנעניתי, אז נעניתי ממקום של שקט, מרכז. והשקט נמצא בתוך התנועה. כן? היעדר תנועה נמצא בתוך התנועה. אז אם אתה דבק בעצמך, אז לא משנה באמת מה קורה. כי זה לכאורה יכול לראות שאתה עשית את זה. ואולי זה רק קרה. אני בעצם עזרתי לו, ואני זה ש... יש אני שם, אני ואני, ואני חושב שהוא היה צריך את העזרה שלי. כן, יש שם בעצם... אני שמדמיין כמה הוא נפלא, או כמה הוא טוב, או איך זה לא בסדר אם הוא לא. כי יש גם לבחון את זה. הרבה פעמים אנשים בים גם. אם אתם הולכים על הים, לפעמים בארץ משחקים מתקות. אז אם הולכים ומשחקים מתקות, אז הכדור מתגלגל אליך. אתה יכול להיכנס לתוך המשחק שהם משחקים, או אתה יכול להמשיך לא להתערב.
לא להפריע. כן? זה דוגמה. אז לפעמים כל אחד איפה שהוא נמצא, מתי הוא רק צופה ומתי הוא נהפך להיות participant. הוא זה שהוא בעצם, אני מכניס את עצמי לכל משחק, אף אחד לא הכניס אותי לתוך זה. אני לוקח את התפקיד של אני צריך לעשות, רוצה לעשות, אני זה שעוזר, או שצריכים אותי. Okay? לפחות זה מה שזיהיתי בתוכי. אף אחד לעולם לא נידב אותי. היחידי שנידב את עצמו זה אני. המחשבה הזאת היא קופצת. אני, כי אז בעצם לא רק שזה יוצר בי חיזוק שאני קיים בתור ישות נפרדת, עוד דבר זה גורם לי להיות עם עוד מחשבות על האובייקטים של העולם וגם לחוות חוסר מנוחה וקצת סבל. כשאני מתנדב לשחק בתוך המשחק, בזמן מאוד קצר אני מאמין שהמשחק הזה נהפך להיות אמיתי. ואני מדבר על עולם המחשבות. אני לא מדבר על שום דבר שקשור לאובייקטים של העולם. נכון? אז יכול להיות שאדם היה יושב שם בשקט ללא מחשבה, היה עובר עיוור, רק כל מה שהוא חווה זה רק את עצמו, והוא לבדו קיים. אז זה לא היה בסרט, אצלו בחלום זה לא הופיע. רק שמשהו מופיע בחלום, אצלי, אני עכשיו חייב לבחון האם אני מאמין שזה אמיתי ואיך אני מתייחס לזה, האם אני מתחיל להגיב לזה, האם אני מתחיל להימשך לזה, האם אני מתחיל להימנע מזה, מה קורה בתוכי, שזה מה שחשוב. זה לא משנה, הרי זה לא משנה אם אני אעזור לא או לא יעזור לו, חוץ מי, למי, לי. לתת לפחות תדעו שזה מצב של אהבה. נתינה זה אהבה, כי היא ללא תנא באותו רגע של הנתינה. אחרי זה אולי אני רוצה כבר משהו, זה כבר זזתי מהנתינה, אני כבר לא שם, נכון? רק כשנתינה קורה, היא אהבה. וככל שנותנים יותר, אין לה not exhausted, היא לעולם לא נשחקת. כי זה מצב שהוא טבעי. כי אם נסתכל על הטבע, השמש נותנת ונותנת ונותנת, היא לא דואגת מתי האור ייגמר. המים נותנים ונותנים, הם לא דואגים, גם אם עוד רגע הם יתייבשו, הם לא יגידו, לא, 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 אל תשתה אותי יותר. זה הקוס האחרונה פה. לא, נותנים מעצמם, נכון? אז זה התמסכות. רק מה, לא שזה בא ממקום של אני צריך. ובלי נתינה אני לא יוכל להתקיים, כי זה אשליה. רק בתנועה, לפחות שהתנועה תבוא בצורה טבעית וספונטנית, זה תנועה של אהבה. והיא תנועה של נתינה, היא בדיוק גם הפוכה מהאגו. כי האגו רוצה לקחת. כן? הוא רוצה לקחת, הוא לא מקבל. מה זה בעצם אגו? אגו זה מחשבה אני שחושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, וזה משהו דמיוני. אז זה בעצם אישיות שמזוהה עם גוף פיזי, ויש לה העדפות ואמונות ודעות ורעיונות. אז כשמישהו מביע דעה ולך יש דעה אחרת ואתה דבק בה, יש תחושה שאתה קיים בתור ישות נפרדת, למרות שלא תמצא לעולם את הישות הזאת. רק התחושה היא אני קיים, זאת הדעה שלי, זה אני, ואני צודק ואתה טועה, ואני חושב שזה ככה ולא חושב, ואתה חושב שזה אחרת. ובעצם זה רק מחשבה שמזוהה עם שם וצורה. אני מרגישה שאני מתחילה להבין את הקשר
ראיתי את הסרט הסוד. עכשיו, הם אומרים שם שמחשבה בונה מציאות. שהמחשבות רעות יהיו נחתות. הם צודקים. רק הדבר היחידי שלא שמים לב זה מתי. מה זאת אומרת? אם יש לי מחשבה שלילית באותו רגע, זה עולמי, לא? כן. זה כבר נברא. אם יש לי מחשבה חיובית באותו רגע, זה עולמי, זה כבר נברא. רק מה, תודעה כל כך מבולבלת ומאמינה שהאובייקטים של העולם יותר אמיתיים. אבל אם יש לך מחשבה טובה או רע, אז המקור שלה זה מחשבה, המחשבה זה משהו לא. נכון. אם זה טוב וגם אם זה רע. נכון, אין שם את האמת. זה החלום. אז למה אומרים אם חושבים מחשבה זה מה שבורא לך העולם? יבנה את העולם. אם זה בכלל לא קיים. לפני זה לא העולם, המחשבה כבר לא קיים. מכתחילה, אז היא לא יכולה לבנות משהו. נכון, באשליה. ככה זה תהליך של חלום. אז זה מתבלבלים שם, אז מה? כן. כן, זה נקרא להיות שבוי בתוך החלום. בעצם, אני רוצה את החלום, ואני לא מזהה שמה שאני רוצה זה את מה שיש, רק אני שכחתי את מה יש. אז אני רוצה את מה שאין, ולא רוצה את מה שיש, מי שאמונה על ידי זה, זה בעצם אותו אני דמיוני. זה מה שמפעיל אותו, כן? רוצה את מה שאין, לא רוצה את מה שיש, כי שכחתי מה יש. שכחתי את מי שאני. מי שאני הוא שלם ומלא. הרבה פעמים קל לי לא לדמיין על מה שאני בסיטואציה ואני לא רוצה אותה, אז אני מדמיין סיטואציה אחרת באותו זמן, לא יותר על העתיד, שמחה לא קיים. מנסה לבנות משהו שהוא לא... דמיוני, חלום. זה חלום נקרא. כן. עד שאני לא אצליח לראות שהחלום לא פוגש את המציאות, אני לא בעצם אראה שנבואה לעולם לא מתגשמת. מה שאני תמיד אומר עדיין שכן. כי האובייקטים של העולם נראים יותר אמיתיים. כן. ואני לא מסופק מעצמי, כי אני שכחתי את עצמי, והמחשבות בטח לא, הן חסרות מנוחה, אז אני רוצה את זה באובייקטים. כי אני מאמין שאני אובייקט. זה, שיש לי עם זה הכי הרבה דילמות עם המחשבה של כאילו, תחשוב משהו, זה מה שיקרה. זה... בעצם המחשבה עצמה לפני כן כבר לא קיימת. העניין הוא ש... נפגש עם זמן. המחשבה הזאת, שאם מה שאני אחשוב יקרה, היא מחשבה ממש מפחידה. גם זה חוסר ביותר. תן, שליטה, מה זה? היא ממש מפחידה, תבינו את זה. למה? למה? שמישהו יבוא לקלל, מישהו יבוא. היא המחשבה, והחשבה זה מפחידה. אין, המחשבות, הן לא שואלות בדלת, אפשר להיכנס או לא, הן מופיעות, נכון? כן. עכשיו, מחשבות שליליות מופיעות, אז אני אומר, אני חושב אותן, אז אולי זה יקרה. או להביא את המסך פעילות פעולה, לחשוב מחשבה חיובית על המחשבה שלי. זה אומר שאני מתנגד למחשבה, ואז ככה היא גם עוד תבוא לביקור יותר פעמים. אוקיי, כן. Okay? מה זה אומר? אני לא רוצה שיהיה לי סרטן. לא רוצה שיהיה לי סרטן. אני מפחד לחשוב אפילו את המחשבה הזאת. ואז, רגע, אם חשבתי את המחשבה הזאת, זה אומר שאולי זה עוד יקרה. רגע. אז איך אני חושב שלא יהיה לי סרטן? אני בעצם מתחיל להסתבך. ואז זה בעצם הטקטיקה של התודעה להפחיד את עצמה. כי אז מה התודעה? היא מתוך הרגל אומרת, אני לא רוצה את המחשבות, לא רוצה את עולם המחשבות. ככה מאמינים שהן אמיתיות.
כן, זה, אני לא רוצה אותם, ואני מה זה גורר אותם. או, כבד, לא, לא. ואני בכלל לא קולט מה אני גורר אחריי. רק שנאפשרים למחשבה לעלות, כי היא לא שאלה אותנו, הם עולות. עכשיו, ברגע שפוגשים, רגע, המחשבה הזאת היא אמיתית. האם זאת האמת? איך אני מגיב כשאני מעלים למחשבה הזאת? מה ההוכחה שלי שהיא אמיתית? זה שדמיינתי אותה עכשיו? או לפני רגע? כן? אם אני מצליח לראות את זה, טוב. היא לא אמיתית. ואם תלכו מחלום למצב עירות, אתם תכירו, תפנימו, עד שזה תהיה תובנה מספיק עמוקה, שמחשבה לא פוגשת מציאות. זה אומר, פחד לעולם לא נפגש עם המציאות. לעולם. לעולם, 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 לעולם לא פוגש את המציאות. מה זה אומר? חלמתי חלום רע. נכון? זה עולם של דמיונות. התעוררתי מהחלום, מה גיליתי? שזה לא קרה. כל מה שדמיינתי היה בחלום, לא באמת קרה. נכון? דמיינתי שאני נוסע לאיזה אי בתאילנד, ופגשתי שם איזה קבוצה של אנשים, ויש שם, רק שום דבר מזה לא קרה, נכון? כשהתעוררתי מהחלום... לפעמים כן קורה. רגע, תישארו, אל תזוזו. זה לא קרה, כשהתעוררתי מהחלום, נכון? יופי. עכשיו, פחד הוא תנועה במחשבה לאן? לעתיד. לעתיד. זה אומר, מה שאני מדמיין בעתיד קורה עכשיו? זה אומר, זה לא נפגש. זה בדיוק כמו להתעורר מהחלום, נכון? זה גם אפשר להשתמש לזה על עבר, לא? בגלל שאחד הדרכים שאני גיליתי עכשיו למשל במדיטציה זה שכאילו כל מה שקורה אף פעם לא יכול לפגוש אותי בגלל שעצם זה שאני כאילו חווה אותו לא כאובייקט, אבל שאני חווה משהו וזה היה חייב כבר להיגמר. אז זה כאילו אני תמיד פוטנציאל שאיכשהו לא מצליח, כאילו שום דבר שאני כבר לא מצליח להשיג אותו. תבהיר את זה יותר, שגם אני אצליח לראות מה אתה רואה. דברים מופיעים. מחשבות. כן, מחשבות, או מחשבות על אובייקטים שיוצרים כביכול אובייקטים. דברים מופיעים. מחשבות. מחשבות. בוא נעשה סדר, כי זה מחשבות בעצם. כי גם אני כאובייקט, כרגע מופיע אצלך במחשבה, כי אם מישהו יבוא ייתן לך מכה ותירדם, אני נעלמתי בשבילך, נכון? כן. אז למרות שאנחנו תופסים את האובייקט, כל האובייקטים שנתפסים הם במחשבות אצלנו. כן. בסדר? אז זה עושה לי ליגוש. גם המגע של הרוח, מחשבה. נכון. הצליל, מחשבה. כל מחשבה. הכל. זה נתפס במחשבה, וזה נכנס, אם נהיה יותר מדויקים, נכנס רישום, והוא נכנס למאגר, או שאני נותן לו משמעות, או שהתשומת לב לא עליו, ואז הוא רק נכנס למאגר, ואז אין לו תחושה ואין תגובתיות לתחושה. אוקיי. בסדר? אז תחזור ותשתף, שאני יכול לראות. אני ער למחשבות, ואני שם לב שעצם זה שאני ער להם, הם כבר נגמרו, בגלל שאם אני ער להם, אז היה תהליך ש... הייתה איזושהי מחשבה, ואז אני הייתי מודע על המחשבה הזאת. בינתיים, כבר יש משהו אחר, זה כאילו... עצם זה שאני ער אליהם, אני כבר ממקום שהוא עתידי יותר יחסית לזה שאני ער אליו. לא יודע, אני מסביר את עצמי, ואז אפשר כאילו להקיש את זה לאין סוף. זה אומר שאני תמיד כאילו מסתכל אחור, ואני נמצא בפוטנציאל, כאילו. זה שאני ער אליו הוא כבר נגמר, לכן הוא... כבר לא קיים. אוקיי, הסיבה שהוא נגמר זה בגלל שאתה לפני זה. כן. או מאחורי זה. זה אומר זה הופיע, וזה הופיע ונעלם, ואז משהו אחר מופיע ומתעסק עם מה שכבר איננו. במחשבה. שוב את זה? זה מופיע, וזה נעלם. כי זה מה שמחשבה. מחשבה בעצם מופיעה ונעלמת.
היא מופיעה, משלימה את עצמה ונעלמת, ואז הבאה מופיעה ומשלימה את עצמה ונעלמת. ואז היא מופיעה, נעלמת, ומחשבה אחרת מתעסקת עם המחשבה הקודמת שכבר איננה. כן. אוקיי. גם השאלה, מופיע איזה זיכרון, ללא הזיכרון הזה מי אני? כבר אין את הזיכרון. כן. זה כבר השאלה, היא כבר הסתיימה. זה אומר, הכל הוא בנסיגה אחורה. נסיגה אחורה זה אומר, נגמר, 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 נגמר. הדברים מסתרפים כאילו. וזה נראה כאילו יש לזה רצף. כי זה תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה. אז כל עוד יש תמונה, אז לפעמים היא קשורה לתמונה אחרת, שכבר איננה.